שלום לכולם. אנחנו נכנסים היום לנושא באמת טעון, גם כואב. קבלת החלטות על תרומת איברים אחרי שנקבע מוות מוחי. כן, נושא מורכב מאוד. נכון. אנחנו נשענים כאן על דיון מומחים שבחן את זה מכל מיני זוויות רפואית, רגשית, משפטית, אתית, והכל דרך מקרה ספציפי, די קשה. המטרה היא באמת להבין את הקושי העצום ולחשוב אולי איך אפשר לתמוך טוב יותר במשפחות האלה. בדיוק. אז בואו נתחיל עם המקרה ששימש בסיס לדיון. אוקיי. מדובר בילד בן 8, בריא בדרך כלל, ואז תאונת דרכים קשה, פגיעת ראש חמורה. אוי. כן, 3 ימים בטיפול נמרץ, והרופאים קובעים מוות מוחי. מצב סופי. אין דרך חזרה. בדיוק. ואז הם פונים להורים. זוג דתי, יש להם עוד ילדים, מציעים לתרום את איבריו. וזה הרגע הקריטי. לגמרי. ההורים מוצפים, בכאב נוראי, לא מעכלים עדיין, והנטייה הראשונית שלהם היא לסרב. כאן מתחילה הדילמה שנדבר עליה. אז אולי נתחיל רגע עם ההגדרה הרפואית. מה זה בכלל מוות מוחי? כן. מוות מוחי זה מצב סופי, כל הפעילות של המוח, כולל גזע המוח, מפסיקה לחלוטין. זהו. אין אפשרות שהמוח יחזור לפעול. מבחינה רפואית זה מוות. לחלוטין. גם מבחינה רפואית וגם מבחינה משפטית בישראל. זה מוות לכל דבר. אבל, וזה האבל הגדול, הלב ואיברים אחרים עדיין יכולים לתפקד בעזרת מכשירים. וזה הפוטנציאל לתרומה. בדיוק. וזה פוטנציאל עצום. חשוב להבין, איברים של אדם אחד יכולים להציל חיים של עד 5 אנשים שמחכים להשתלה דחופה. 5 אנשים. וואו, זה מספר מדהים. ובכל זאת, במקרה שהצגנו, ההורים נוטים לסרב. מהדיון של המומחים עלה שהרבה מזה קשור לתקשורת. אולי פה יש כשלים. זאת נקודה קריטית לחלוטין. אחת הבעיות המרכזיות היא איך מנגישים את המידע הזה. לפעמים, אתה יודע, הצוות הרפואי, מתוך רצון לדייק, משתמש במונחים מאוד מסובכים. כמו? למשל, אובחן מוות צרברלי עם הרניאציה. משפחה במצב כזה לא יכולה להכיל את זה. לא. זה רק מגביר את הבלבול והחרדה. בדיוק. מה שהיה צריך לעשות, ומה שמומחה תקשורת היה ממליץ, זה לדבר פשוט, ישיר, אבל מאוד מאוד רגיש. לתת דוגמה? כן. במקום הז'רגון להגיד משהו כמו, תראו, הבדיקות שעשינו מראות בצורה חד משמעית שהמוח של הבן שלכם מפסיק לעבוד לגמרי. לצערנו הרב אין שום דרך להחזיר אותו לחיים. הלב שלו עדיין פועם, אבל זה רק בגלל המכונות שמחוברות אליו. למעשה הוא איננו. וחשוב גם לתת זמן. קריטי. לתת להם רגע לאחל, אולי לא להציף בכל המידע בבת אחת, אולי בשלבים, לתת להם לשאול שאלות, להיות שם בשבילם. אז חוסר הרגישות או הדיבור הטכני מדי יכולים ממש לחסום את המשפחה. לגמרי. וזה מתחבר ישירות לצד הרגשי והקוגניטיבי. צריך להבין, הורים ברגע כזה נמצאים בסערה מטורפת, הלם, הכחשה, לפעמים כעס אדיר, אשמה, המוח פשוט לא פנוי לאבד מידע מורכב. או לקבל החלטות כאלה כבדות. בדיוק. ונוסף על כל זה פועלות עליהם הטיות קוגניטיביות, באופן לא מודע. כמו מה למשל? למשל, מה שנקרא הטיית הסטטוס קוו. זאת הנטייה האנושית הטבעית להעדיף לא לעשות כלום, לא לשנות את המצב הקיים, כי כל שינוי נתפס כמסוכן, במיוחד במצב כזה טראומטי. עדיף לא להחליט מאשר להחליט משהו שמרגיש כמו התערבות נוספת בגוף? בדיוק. ויש עוד הטיה, הטיית האישוש, כשאנשים נוטים לחפש רק את המידע שתומך בעמדה שכבר גיבשו. אם הם נוטים לסרב לתרומה, הם יקלטו בעיקר את הסיבות למה לא, והתעלמו לא במודע, ממידע על הצלת חיים. ודיברתם גם על אפקט המסגור? נכון מאוד. איך שמציגים את הדברים, זה משנה המון. להגיד, תתרמו את האיברים של הבן שלכם, זה קשה. זה כמעט בלתי נתפס. כן. אבל אם הם מסגרים את זה אחרת, למשל, זו ההזדמנות שלכם, דרך הבן שלכם, להעניק את מתנת החיים לאחרים, ליצור לו מורשת של נתינה. זה יכול לשנות את כל הפרספקטיבה. אז איך מומחה או איש צוות יכול לגשת למשפחה כזו אחרת, כדי אולי כן להוביל לתרומה? מה חסר שם בתקשורת הזו? קודם כל, בלי לחץ. לתת מקום לכאב. בדיוק. לתת לגיטימציה לרגשות הקשים, אולי גם לשתף בעדינות ובאנונימיות כמובן, בסיפור של משפחה אחרת שעברה משהו דומה כדי להראות שהם לא לבד בתחושות האלה. ואולי מה שהיה חסר זה גורם תומך נוסף נטו בשבילם. כמו עובדת סוציאלית? כן, מישהו שהתפקיד שלו הוא רק להיות שם בשבילם, לא חלק מהטיפול הרפואי הישיר.
מישהו שמכיל ומלווה. ובואי נדבר רגע על הפן המשפטי והאתי. בישראל צריך הסכמה מפורשת של המשפחה. נכון, אין אצלנו תרומה אוטומטית. זה כמובן מכבד את האוטונומיה של המשפחה ואת רצונה, אבל זה מטיל עליהם אחריות עצומה ברגע הכי קשה שלהם. בדיוק. וזה מעלה שאלה אתית לא פשוטה. הדיון העלה גם מודלים אחרים בעולם. כמו בספרד, שדיברתם עליו? כן, בספרד למשל יש מודל של הסכמה מכללה. ברירת המחדל היא שכל אדם נחשב תורם פוטנציאלי, אלא אם הוא או משפחתו הביעו התנגדות מפורשת במהלך החיים. וזה עובד? זה העלה שם את שיעורי התרומה באופן דרמטי. זה מודל שמעורר דיון גם אצלנו, אבל הוא מורכב. אולי פתרון ביניים לישראל יכול להיות לא לשנות את ברירת המחדל, אבל כן לחזק מאוד את מערך הליווי למשפחות. שיהיה צוות יהודי, רגיש ומיומן, שמלווה את המשפחה בתהליך הזה. בדיוק. שיסביר, יתמוך, יכיל, יוודא שההחלטה לכאן או לכאן מתקבלת מתוך הבנה ותמיכה. וכמובן, יש את הפן הדתי, שהיה מאוד משמעותי למשפחה הספציפית הזו. בהחלט. וזה עוד רובד של מורכבות. חשוב לדעת שחלקים נרחבים בהלכה היהודית רואים בפיקוח נפש, בהצלת חיים, ערך עליון. יש פסיקות ברורות של רבנים חשובים שתומכות בתרומת איברים במצב של מוות מוחי, שנקבע לפי קריטריונים הלכתיים ורפואיים מחמירים. אבל יש גם חששות אחרים, נכון? כבוד המת, אולי ספקות הלכתיים. נכון. ולכן, כשמדובר במשפחה דתית, חיוני להציע להם בעדינות אפשרות לשוחח עם רב שהם סומכים עליו, רב שיכול לתת מענה לשאלות ההלכתיות הספציפיות שלהם, ולהציג את העמדה ההלכתית התומכת אם היא רלוונטית בעיניהם. וגם כאן המסגור חשוב. מאוד. לא לדבר על ויתור על איברים, אלא אולי על מצווה, על המשך החיים של הנפטר דרך הצלת חיים של אחרים. אז אם נסכם רגע את התובנות המרכזיות מהדיון הזה של המומחים, ההחלטה על תרומה היא צומת דרכים אנושי, רפואי ורגשי מהקשים שיש. נכון. וכדי לשפר את הסיכוי לתרומה מצילת חיים, ובו בזמן לכבד את המשפחה, צריך כמה דברים. תקשורת שהיא גם מדויקת רפואית, אבל גם מאוד רגישה, מאוד מותאמת אישית. וגם מודעות לעתיות הקוגניטיביות האלה שדיברנו עליהן, ולנסות לעזור למשפחה להתגבר עליהן בעזרת זמן ומסגור נכון. וגם לתת תמיכה רחבה, רפואית, רגשית, סוציאלית, ואם צריך גם דתית. ואולי גם לחשוב מחדש על המדיניות הציבורית, בין אם זה מודלים אחרים, או פשוט חיזוק משמעותי של מערך התמיכה הקיים. נכון. וכמחשבה ככה לסיום, שעלתה חזק בדיון ונשארה פתוחה, איך אנחנו, כחברה, מאזנים נכון, מצד אחד, הכבוד העמוק לכאב ולאוטונומיה של המשפחה ברגע השבר הנורא הזה, ומצד שני, הערך האדיר, הקהילתי, האנושי, של הצלת חיים דרך תרומת איברים. זו שאלה כבדת משקל. לגמרי. שאלה שמחייבת אותנו להמשיך ולחשוב עליה.